כנס ירושלים של קבוצת התקשורת בשבע מתקיים זו השנה 15 ברציפות וזוכה להעלות לסדר היום הציבורי את הנושאים הבוערים לצד סוגיות החשובות בחברה הישראלית בכלל ובתוככי הציבור הדתי-לאומי בפרט. אני קודם רוצה לברך את עיתון בשבע. אתם מתמידים שנה אחרי שנה לייצר פלטפורמה של שיח אמיתי, נוקב, בריא, מגוון דעות. בוקר טוב, ברוכים הבאים לעיר הקודש ירושלים. והכנס הזה, הכנס המבורך הזה וראשי הכנס יבורכו מפה עליון שהם עושים את זה בירושלים. אתה הנשיא הראשון שביקורו הרשמי בחודש הראשון היה בקריית ארבע וחברון. למה כולם חושבים שאתה בשמאל? ואני מאמין שאנחנו יהודים וערבים מסוגלים בהחלט לחיות בין ערב, בין נצרת ובני. אני אגיד מה שאני אומר, לא מה יאיר לפיד אמר, שמעתי את דבריו. ראשית, לא מפנים את היישוב נתיב האבות. היישוב נשאר במקומו. השעה היא שעת אמת, כפי שאני מקווה שימנע בנתיב האבות ביישוב אלעזר, כפי שראינו ביישוב אופרה לא מכבר. אז אני קורא מפה לממשלת ישראל לטפל בבעיה הבירוקרטית של אנשי נתיבה. בקיצור, אתה אומר כמו בהתנתקות, נפנה אתכם אבל עם קערות מרק ושמיכות. תראה, האפשרות השנייה זה להפסיק להיות מדינת חוק. בתקשורת ובמדיה אפשר לומר שלמרות מלחמתם של הפרקליטות בערוץ 7 ובשידוריו, זכינו להיות מוקמים מאפר דל על ידי הקמת האימפריה הגדולה של ערוץ 7 בעיתון השלישי ועוד לא בארץ. שמח להיות פה עם כל הקהל הזה, שלום לכם. אני חושבת שהצעת החוק שהונחה בפני ועדת השרים שמדברת על החלת הריבונות בעצם בשטחי היישובים הישראלים. אני חושב שאנחנו מתנהלים בצורה שקולה, אחראית ותקיפה. עדיין אני אומר לך שראש הממשלה צריך להיות מדינאי שיש לו השקפת עולם ושדואג לאזרחי ישראל ולביטחון ישראל ולמדינת ישראל. גם לסכם אולי במשפט אחד את הרעיון הקודם עם חבר הכנסת לפיד, אני חושב שאלה בדיוק הסיבות שבגללן אסור שיאיר לפיד יהיה ראש ממשלה. ימין זה דמוקרטיה הרבה יותר מכל דבר אחר. אבל זה כולל גם תמיכה בהחלת הריבונות. כן, אנחנו כשנפתחת אצלנו החקירה, כבר בעמודים הראשונים כותבים על בן אדם שהוא אשם ושופטים אותו בכיכר העיר. אם היה לי מפעל שבו היה אמון של הלקוחות במוצר שלי פחות מ-30%, הייתי עוצרת את המכונות ועושה חשבון נפש. המדיניות שלנו היא מאוד ברורה. אנחנו תמיד על בסיס קבוע מושיטים יד לשלום, אבל ביד השנייה מחזיקים נבוט גדול מאוד. הצבא צריך להיות של כולם, בלי לפגוע באף אחד. צריך לעשות צעדים להחלת הריבונות היהודית על ההתיישבות, ודאי ביהודה ושומרון. זאת דעתי. יהי רצון מלפני אלוהי השמיים, שירחם על פלטתנו וירחם על חיילנו ועל כל אנשי הביטחון, ויאבד וישמד כל הקמים עליהם ועלינו לרעה, ונשמע ונתבשר בשורות טובות,